רבי עקיבא איש צנוע היה רואה בין הרואים את עדרי כלבה סבוע עד שנתו הארבעים ראתה אותו רחל ביתו של כלבה סבוע ראתה אותו רחל שהוא מעולה וצנוע אמרה לו רחל בחשאי קח אותי לאישה בתנאי שתקדיש זמנך ללימוד התורה הקדושה רבי עקיבא איש צנוע היה רואה בין הרואים את עדרי כלבה סבוע עד שנתו הארבעים והיו גרים במתבן בגורן אחד לא ידוע זוג אחד פשוט ללא שם שהיה מעולה וצנוע ובבוקר היה מלקט הטבן מתוך שערה אמרה לו רחל תהיה אהובי גדול בתורה רבי עקיבא איש צנוע היה רואה בין הרואים את עדרי כלבה סבוע עד שנתו הארבעים קם הרב ונסע לבירה לגמוע תורה כמבוע ושם בגורן נשארה ביתו של כלבה סבוע ומקץ עשרים שנה כאשר הלבין שערה שב בעלה לביתו והוא גדול בתורה רבי עקיבא איש צנוע היה רואה בין הרואים את עדרי כלבה סבוע עד שנתו הארבעים חזר הרב לביתו בכל נפשו געגוע חזר הרב אל אשתו ביתו של כלבה סבוע הדפו המשם תלמידיו אמרו לסור אישה אמר הרב הניחוה כי תורתי הקדושה איש צנוע היה רואה בין הרואים את עדרי כלבה סבוע עד שנתו הארבעים לה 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 רבי עקיבא איש צנוע היה רואה בין הרואים את עדרי כלבה